באים, מה שלומכם? היום אני באימון ידיים, אתם מוזמנים להצטרף אליי, אז יאללה, כושר גופני. גם היום אני מבצע 4 תרגילים, משקל נמוך יחסית. בכל תרגיל, בכל סט אני מבצע 4 תרגילים שונים, סך הכל 4 סטים. והמשקל כאמור נמוך, בערך 8 חזרות בכל תרגיל. התרגיל הראשון, התרגיל הבא, עבודה איטית. ללא הפסקה, אני ממשיך לתרגיל הבא. ומשיכות יד יד. גם 8 חזרות. עובד מדי, אז את התרגיל השלישי אני אעשה עם משקל יותר קטן. התרגיל הזה נקרא תרגיל פטיש באנגלית, וגם דומה לתרגיל הקודם אבל בצורה הבאה. והתרגיל האחרון הוא מבוצע בישיבה, מבוצע באופן הבא, יד יד. את התרגילים האחרונים השריר כבר בוער. חשוב לעשות אותו, את הסט הזה עם משקל נמוך ולא להשתגע, כי אתם פשוט לא תוכלו לסיים אותו. זהו, עד כאן סט מספר 1. אני נח דקה, דקה וחצי, כל אחד איך שהוא מרגיש, ומבצע עוד 3 סטים. כאמור, אימון ידיים. אם אתם רוצים כזה או יותר גדול, צריך לעבוד. דרך אגב, לא חייבים להקדיש לשרירי היד הקדמית אימון נפרד כמו שאני עושה, כי הם עובדים גם בתרגילי הגב, החזה, הכתפיים, אבל אחרי 35 שנה של אימון, אז אני כן עושה יום, כל יום אימון לשריר אחר. אז תודה רבה לכם על הצפייה, וקדימה כושר, להתראות.